מוזות על תרבות, אומנות ומה שביניהן, מגישה סיגל גליל. סיגל גליל מזמינה אתכם למסע אל הסגול העמוק באוקיינוס של התרבות, האומנות ומה שביניהן. לצלול למעמקי מחשבות והגיגים, לצוף ולהשתכשך בין הצבעים והקווים. לפתוח חלון למזרח התיכון בין פנטזיה ודמיון, בין רקיע וחלום. להפליג ברוח אל המרחבים הלא נודעים של היופי, החלל והזמן. לתקשר עם היקום והגלקסיות בליל כוכבים. לרקוד עד כלות החושים עם גלגל השמש מעל שדה החמניות. ולרחף בליל ירח ממזרח למערב. בין הצלילים, בין התמונות והמילים, בין הצורות והגלים. מוזות, חגיגת תרבות עם סיגל גליל ואורחיה. יום ראשון ב-5 ברדיו כל השלום. ערב טוב, כאן סיגל גליל בעוד תוכנית של מוזות. איתנו כאן באולפן הטכנאי שלנו נאסר אבו הדואן, והאורח שלי היום הוא מאסטר מרק וייסמן, שהגיע לאולפן רדיו כל השלום. ערב טוב מרק. ערב טוב. כמה מילים על מרק, אני אציג אותך. מרק וייסמן הוא מאסטר לטאי-צ'י, לצ'יקונג ואייקידו. אלה הן אומנויות לחימה רכות. מרק נסע בעולם, שהה במזרח הרחוק 6 שנים. הוא למד אומנויות לחימה ביפן ובטיואן, וכיום הוא מלמד בירושלים את האומנויות האלה. מרק הוא מייסד את העמותה לאומנויות לחימה רכות בארץ, שקיבצה יחד 35 מורים לאומנויות לחימה רכות. ומרק הוא הוגה הרעיון של הכנס הראשון שיתקיים בקרוב, כנס שנקרא צ'י נייצ'ר גת'רינג, כלומר משהו שמחבר בין טבע לצ'י ויחד מקשר בין בני אדם. הכנס המיוחד הזה יתקיים בין ה-14 עד ה-16 בנובמבר בים המלח. כן. שלום מרק. שלום, שלום. תודה שהגעת אלינו לרדיו כל השלום ולתוכנית מוזות. והיום אנחנו נעסוק בתוכנית מוזות במשהו אחר שלא עסקנו בו עד עכשיו. משהו שבעיניי מחבר בין גוף לנפש, בין אדם לטבע. ואני חייבת להתחיל ולהגיד שאני מכירה אותך באופן אישי, כי השתתפתי בשיעורים שלך, ונהניתי מאוד למרות שאני לא התמדתי, ואני מאוד מעריצה את ההתמדה ואת היכולות, ומסתכלת על זה ככה מרחוק, אומרת, וואו, איזה כיף, איזה כיף, אבל אני הפנמתי חלק מהעקרונות, ואני אשמח שאנחנו נדבר על זה בתוכנית שלנו היום. בשמחה רבה. אולי נתחיל מההתחלה, מהילדות. מאיפה נולדת? איך נראית הילדות שלך? טוב, אז אני נולדתי בפולין, בעיר שצ'צ'ין, ואז עברנו יחד עם אמי ואחותי ללודג', גרנו שם 11 שנה. למדתי בית ספר יהודי, שהיו בו 4-5 תלמידים בכיתה שלי. אז היה לך כיף, כיתה אינטימית. כן, היה כיף, אבל בכיתה ב' הרבי נסע לישראל, היו לו 11 ילדים, סגרו את הבית ספר. והמורה היה רבי. לא, המורה דווקא הייתה פולניה, אבל היא הייתה מחנכת בית ספר יהודי, אבל למדנו את כל הדברים, למדנו יידיש, למדנו כל מיני מסורת, דברים שקשורים ליהדות. ואז עברתי לבית ספר פולני, והמשכתי ללמוד בו, אבל איכשהו לודג' זה עיר כזאת, עיר תעשייתית, הייתי תמיד מאוד חולה, הייתי נחשב לתייר בבית ספר, ואמא שלי מאוד עטפה אותי בצמר גפן. שמרה על הילד בבית. כן, שמרה על הילד שלא יצטנן. יש עוד הרבה סיפורים של אמא פולניה, אבל נחסוך את זה. זהו, נסענו בעצם, והיא מאוד רצתה שאני אלמד פסנתר. זה אחד הדברים שאני זוכר. זה המאסט בבית פולני שהילד ידע לנגן פסנתר. כן, אני בא מרקע מוזיקלי, היא באה מרקע מוזיקלי. אבא שלה היה חזן בכפר שלו, והוא היה גם מנצח בתזמורת, והוא כתב מוזיקה. מוזיקה יהודית, ואימא שלי היה לה חלום, הילד צריך ללמוד פסנתר. כן. אז היא השיגה
פסנתר עתיק, ימים ממש כזה פסנתר גדול, שחור, תפס לנו חצי סלון, עם פמוטות נחושת ורגלי אריה וזהו, והייתה מספרת לי שאני חייב לנגן, זאת אומרת, אני ניגנתי במשך שנתיים, והתמדתי, הצלחתי לשרוד את, את הלחץ שלה במשך שנתיים, כן. וזהו. וזהו, ואז אני גם כן, כשכאן, שיש לי את הילדים שלי, כן. גם כן נורא רציתי שהבת שלי תנגן. אתה ממשיך את המסורת של האימא הפולניה. אתה זה בגנים. אז כן. הבת שלי... איך קוראים לבת? הבת שלי קוראים לה גאיה. כן, איזה שם יפה. כן, והיא לה, גם כן רצינו שהיא תלמד פסנתר, אצל המורה אנה, גם כן שבאה מברית המועצות, והיא צריכה לתמיד במשך 9 שנים כמעט. נגנה, וכל חצי שנה היינו עושים קונצרט, וכשהיינו שומעים את כל הילדים מנגנים את מה שהם למדו. איזה יופי. אולי בקטע הראשון נשמע את גאיה מנגנת כן, בפסנתר? כן, שופן. שופן, אוקיי, כן. בבקשה. שופן ולס. איזה יופי לשמוע את גאיה. כן, זה מאוד מרגש. כן, וברוח משפחתית זאת, סיפרת לי שאמא שלך הייתה קומוניסטית. כן. מעניין אותי לדעת איזה מוזיקה שמעתם בבית, מאיך שמעתם מוזיקה. היה לנו רדיו עתיק כזה גדול, מסיבי, ופטפון, שהלך יחד עם הרדיו כחלק מהרדיו. כן. שתקליטים של 78 ו-45, עם כזאת מחט מברזל שהייתה כל פעם שומעים את התקליט. היינו שומעים מוזיקה של הצבא האדום. מרשים. מרשים וכל מיני צ'ייקובסקי וכל המלחינים הרוסים. היא מאוד אהבה את זה. ככה באמת בלילות חורף היינו מתקפצים מסביב לפטיפון ושומעים ורוקדים. זה מעניין, זה מעניין. כאילו זה הוואי שלנו כאן פחות מוכר לצברים, מוזיקה של הצבא האדום. אם כן, אני חייבת להגיד שברדיו, בכל ישראל, כן ישמעו מדי פעם מרשים של הצבא האדום. אני חייבת לומר. טוב, בואו נעבור קצת מעבר לילדות, לנעורים, אתם, עד מתי נשארתם בפולין? זהו, עד שנת 69. כן. ואימא שלי באמת הייתה פעילה, וקיבלה אפילו איתורים על הפעילות שלה במלחמה. אבל באיזשהו שלב היא התחילה אווירה להיות קצת לא נוחה, ורצתה עתיד טוב יותר בשבילנו. אז היא הרזירה את התעודה בדרמטיות. התעודה של החברה של הקומרד. כן, ונסענו לישראל, הגענו לחיפה, ושמה התחילה... חיפה, אבל זה סימבולי, גם חיפה היא עיר פועלים, עיר אדומה. לא סתם הגעתם לחיפה, אני חושבת. כן. כן, יאללה, שם, יש לנו איזושהי משפחה שם, כן. דודים, אז איכשהו עשינו את הקשר איתם. זהו, עברתי לילדות, התחלתי ללמוד בבית ספר יסודי, הלכתי לתנועת נוער, הלכתי אחרי זה עברתי לבית ספר מקצועי. כן. זה בעצם בעניין של אימא, כי כן. אני באופן אישי רציתי מאוד ללמוד אומנות. אמרתי, ללמוד אומנות, כן. רציתי ללמוד...
לצייר, לפסל. זה הייתה האהבה שלי. תמיד הייתי בארגז חול, שהייתי ילד קטן, בונה כל מיני פסלים. האמת היא שאני ראיתי כל מיני פסלים שלך בחול, ושאתה ככה דרך צילומים שונים, שזה משגע, מקסים. כל שנה אנחנו הולכים, יש פה תחרות פיסול בחול, ואנחנו כל שנה משפחה משתתפים בדבר הזה. אוקיי. זהו, אבל אמא שלי, כמו אמא פולניה טובה, אמרה, טוב, אין כסף בציור, באמנות, לך, שיהיה לך מקצוע. אז היא שלחה אותי ללמוד בית ספר מקצועי, בוסמת. בוסמת נחשב לבית ספר מאוד רציני, בחיפה, בתוך חיפאית לשעבר, מאוד נחשב. מאוד נחשב, מאוד נחשב. נכון. ואיך עוברת לך תקופת הנאורים? כלומר, אתה היית, סיפרת לי שהיית קצת חולני. נכון. ומה אתה עושה, הילד החולני הזה שהגיע מפולין? מה אתה עושה בבית ספר? זהו, אני מנסה להוכיח לעצמי שאני לא החולני הזה, אני חייב להצליח, אני צריך להתאמץ. אני מצטרף לנבחרת של מרוצי שדה, של ריצה, בריצה. וואו. כן, כן, כן. אתה עובד על זה בהפוך על הפוך, כלומר. לגמרי, נגד כל ה... סיכויים. כל האימג' הזה שאימא שלי בעצם החזיקה אותי שאני חלש וזה, אני החלטתי שלא. אתה מתמרד בדימוי שהדביקה לך. אני הולך לרוץ. כן. באמת עשיתי את השיא של הבית ספר יום אחד, ואז הם צירפו אותי לנבחרת, שהייתה נבחרת ארצית, הם התחרות בווינגייט, ואני עברתי שם ממש מאמצים ומאבקים קשים בשביל לעבור, לגמור את הריצה, כי אני תמיד הייתי רץ, כאילו שאין מחר, ואני חייב לתת הכי טוב, הכי חזק, הכי רחוק, תוצאה הכי טובה. ובאמת, גם זה, גם בצבא הייתי תמיד מצטיין בריצה. והגעת לריצות אפילו מרתון. כן, בדרום אפריקה הייתי רץ מרתון. וואו. והריצה הכי ארוכה שרצתי היה 60 קילומטר. אוי, איך אפשר? זה אולטרה מרתון. כן, אפשר, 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 אפשר. זה אולי ככה מנבא קצת על הכוח הרצון שיש לך. כן. וגם החיבור לגוף, כלומר, הפיזיות, הצורך כן. שלך להתבטא דרך הגוף. אני חושב שזה איזה אפקט כזה שאמא שלי מאוד החזיקה אותי. כן. וזה כמו במרוץ סוסים, מחזיקים את הסוס עד שפתאום פותחים את הדלת, כבר הגעתי לארץ, אני התחלתי לטוס, לרוץ, אי אפשר היה לעצור אותי. אז כבר אי אפשר היה להכיר את הילד החולני שומרה בצמר גפן בפולין. לא היה שום זכר. כן. יופי, נהדר. עכשיו, הייתי בהמשך לנאורים והתקופה הזאת שאתה מגלה את הגוף שלך ואת ההישגים הפיזיים שאתה עושה, אתה השקעת הרבה מאוד מאמץ, ובעצם אתה מתחיל לבנות לך זהות עצמית קצת שונה ממה שהיה בעבר, לפני שהגעתם לחיפה. בוא נחשוב על איזשהו שיר או קטע מוזיקלי שכדאי להקדיש לתקופת הנאורים הזאת, שאתה מתחיל להתחשל, מתחיל לבצבץ למי שמריק וייסמן יהפוך. כן. זהו, זה באמת, בתקופת הנאורים אני מאוד התחלתי להתעניין, אני לא יודע אפילו מאיפה זה בא, אבל הייתי מתעניין תמיד במזרח הרחוק. כל מה שקשור למדיטציה וליוגה, ונורא התעניינתי בספייס, בחלל, בכל התנועה האינסופית, במרחב. אפילו אני זוכר פעם אחת היה איזה חבר שעבר קורס מדיטציה טרנסידנטלית, ואני לחצתי עליו, לקחתי מחבש, תגיד לי עכשיו את המנטרה, אני חייב שתגיד לי את המנטרה. שזה נחשב לסוד הכי כמוס שאסור לגלות. כן, סוד כמוס. והוא לא, הוא כמובן לא גילה לי, בשלב מאוחר יותר אני התחברתי לזה יותר. אבל אז המוזיקה שהייתי שומע הרבה זה היה פינק פלויד וז'אן מישל ז'אר, למשל, שזה באמת מוזיקה כזאת, היא נותנת את התחושה הזאת של המרחבים, של החופש, של מעוררת הדמיון. איזה נפלא. אז בוא נשמע את ז'אן מישל ז'אר, בבקשה. Thank you.
לצלילים מופלאים. כן. זה נשמע לי, קודם כל, מוזיקה נהדרת לעשות במדיטציה. כאילו זה מנקה לגמרי את הראש, והיא מאוד מרגיעה. מצד שני, זה נשמע לי כמו הכי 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 קרוב לטבע שאפשר. כן. מה אתה יכול לספר על המוזיקה הזאת? אני יודע שז'אן מישל ז'אר היה, הוא היה מנגן, הוא היה מייצר את כל המוזיקה בעצמו. הוא מקליט טרקים אחד על השני, אבל, ואני לא יודע להגיד בדיוק, מה שזה לי עושה, זה פשוט, במשך שנים, זו מוזיקה שנשארה איתי תמיד. כן. אני תמיד שומע אותה, אני אוהב אותה מאוד, והיא לא, היא אף פעם לא משעממת, היא נותן לי איזושהי... היא מדהימה, אבל האפקטים שזה נשמע כמו הקלטות של טבע, או כמו מקל גשם למשל, כאילו הצלילים כל כך יפהפיים, באמת כל כך נקיים, שזה פשוט תענוג לשמוע. תודה. אני מתחדשת בקטעים מוזיקליים שלא הכרתי בעבר. מרק, אתה, בוא נאמר, אחרי צבא, אתה שם את פעמך לאפריקה, דרום אפריקה? כן, כן. אני סיימתי את הצבא, ושוב פעם אני אולי רוצה לספר פה איזשהו קטע על ברגע שסיימתי את הצבא, כן. הייתי, אמרתי לעצמי, זהו, עכשיו אני יכול להתחיל את החיפוש האמיתי. אז דבר ראשון שידעתי, זה הייתה שם איזושהי קבוצה של מדיטציה טרנסידנטלית. פניתי אליהם, ואמרתי להם, זאת אומרת, לפני הפנייה הזאת, ידעתי שאני צריך ללכת לקורס, רציתי ללכת לקורס הבטחה באלעל. כן, כן, מהבטחים. כל העניין הזה של הנסיעות וטיולים היה אצלי מאוד חזק. אז פניתי אליהם, אמרתי להם, אני חייב שתעביר אותי בקורס הקרוב. אמרו, אין מקום, אבל אני חייב, כי אני הולך לקורס הזה ואני רוצה להיות מוכן. כן. אז הם ממש צחקו, ולא הבנתי מה הם רוצים. בכל אופן, בסוף החלטתי לא ללכת לקורס הזה, ובמקום זה לנסוע לדרום אפריקה. אבל את הקורס מדיטציה עשית? עשיתי. עשיתי, והתחלתי לתרגל באופן קבוע, בעדיקות, בוקר וערב, בוקר וערב, מדיטציה. וכשנסעתי לדרום אפריקה, אחר כך פגשתי שם בדרום אפריקה, בן אדם הראשון, אני חושב שהיה באמת, שפגשתי, הייתה מורה ליוגה שקראו לה רולו. היא בת 90, יושבת סקופה תמיד, מתכופפת, מביאה את הראש לברכיים בעמידה. והיא ככה, אני סיפרתי לה על המדיטציה, ושאני ככה הייתי נורא גאה בעצמי, אז היא אמרה לי, עזוב את השטויות האלה, אני אלמד אותך מדיטציה אמיתית. אני ממש נעלבתי. אבל בסוף ראיתי שבאמת היא באמת הייתה משהו, היא לימדה אותי כמה דברים מאוד חשובים. זה מעניין, כי המדיטציה שמתרגלים אותה היא בעיקר במוח, כאילו היא בעיקר בהתכנסות וההתרכזות, ולא קשורה כל כך לגוף, אלא היא דווקא אנטי שום תנועה בגוף, עד כמה שאני זוכרת שהמדיטציה שאני למדתי. והיוגה היא משתמשת בגוף לסוג של מדיטציה. כן. כן, אבל נכון, אני רק יותר מאוחר גיליתי קצת יותר את העניין של המדיטציה שהיא יותר פיזית, מדיטציה בעמידה. אבל באותה תקופה באמת זה היה בישיבה והתבוננות ומאוד מאוד חדש, חזק בשבילי. כן. זהו, ואני חושב אבל באותה תקופה אני עברתי יותר לכיוון של הראש. אני לא אחותי. הייתה מאוד מאוד בעניינים הרוחניים בדרום אפריקה. היא חלק מקבוצה שנקראת Physical Immortality. שחיי נצח ודברים מסוג הזה, אבל היא התחילה לספר לי, סיפרה לי על קורס שנקרא IM, שגם כן, שבעצם אחרי דרום אפריקה הגיע לישראל, היה פה הרבה זמן. אבל אני עוד עשיתי את זה בדרום אפריקה, והיא ניסתה לשכנע אותי שבוא תעשה IM. אני אמרתי, תשמעי, מה אני אגיד לך? אני לא יודע אם זה אני רוצה לעשות את זה, אני לא יודע מה זה יעשה לי. 5 ימים של איזה קורס, היא יסדר לי את החיים של 20 שנה של בלגן. נראה לך? אז לא, לא, תעשה, תעשה. Okay. השתכנעתי בסוף, עשיתי את הקורס הזה, הייתה לי חוויה מדהימה, מדהימה, peak experience כזה, שלא החזיקה מעמד הרבה זמן, מן הסתם, כן? אחרי שבועיים פתאום חזרת לי את אותו בן אדם. Okay. אז אמרתי לעצמי, יכול להיות שאני לא הבנתי, יכול להיות שאני צריך לה עוד פעם.
אז נרשמתי וניסיתי להיות אסיסטנט בתוך כל המערכת הזאת במשך שנתיים כמעט. ניסיתי כל מיני דברים לעזור בתוך הטריינינג ולהיות חלק מהצוות ולנסות להיות קרוב, לנסות להבין את הדברים. ועדיין, עדיין, כל הזמן, כל אותו זמן, זה היה רק דרך הראש. פשוט לא הבנתי שבעצם מה שקורה, שהראש שלי מבין דבר אחד, וזה חוויה מדהימה. מצד שני, הגוף שלי לא מציית. בדיוק, הוא נמצא במקום. מה שאתה אומר כרגע, יש בזה, זה תובנה מאוד מאוד עמוקה, בכלל לגבי דברים שאני אולי קצת יותר קרובה אליהם, לגבי פילוסופיה והדברים הרוחניים, שאנחנו במקום אחד, עפים לנו לכל מיני מקומות, אבל המציאות, הגוף, החומר, הם מתנהגים קצת אחרת, ואז איך מחברים בין הדברים? זהו, זה שהבעיה שלי שאני מחפש את הדבר האמיתי, גוף נפש אמיתי, מקום אחד, לב באותו מקום, שזה גם, שלא רק מה שאני מדבר, שזה יהיה חלק ממני, ואני ראיתי שזה לא. אז אמרתי, טוב, צריך לנסות דרך הגוף. אז היה חלק מזה, זה היה יוגה והריצות מרתון שעשיתי, גם הצטרפתי לבית ספר לקונג פו, למדתי קונג פו. זה מעבר מאוד חד ממדיטציה לקונג פו. זה היה במקביל. וגם עשיתי ריברת'ינג, התחלתי לעשות ריברת'ינג, זה טכניקה של שוכבים על הגב ונושמים, ומין טכניקת מדיטציה כזה נקרא נשימה מודעת. כל הדברים האלה ניסיתי, כל מיני דברים. גם נחשפתי לעולם של אושו באותה תקופה. ועדיין, כאילו זה היה בדרך, כל מיני. אז בעצם אתה מחפש מצד אחד שיטות, מצד אחד איזה שהם טיפים, גם רוחניים, אבל גם דרך לחיים. ואתה מחפש אולי גם מורים רוחניים, כלומר, המורה הזאת, אז אושו היה בין המורים שלך? אושו בהחלט היה בין המורים שלי. אני אומנם לא פגשתי אותו, אבל הטיצ'ינגס שלו, מה שהוא לימד, על מה שהוא דיבר, כל כך, כל כך, כל כך מדבר אליי. מה המיוחד בו? לדוגמה, בניגוד לאחרים. דבר ראשון, קודם כל, באותה תקופה הוא היה חי, והוא היה תמיד יציר, שהאנשים צריכים מאסטר חי, לא משהו שהוא כבר, שמישהו שכבר הלך. אוקיי. מכיוון שמאסטר חי יכול קצת יותר להתאים את הדברים לתקופה. אז, והוא היה כזה. כן. הוא למשל יצר את הבן אדם, את הסטריאוטיפ שלו, הבן אדם של הזורבה דה בודה. זה על שמו יש את הפסטיבל. זה נשמע נורא מעניין. זה זורבה היווני ובודה הודי. ואיך הם מתחברים? זורבה. זה הבן אדם המודרני, שצריך גם קצת מהסלבריישן של זורבה, ולא ללכת לאיבוד. חגיגה ושמחת החיים. כן, כן. ואת הבודה, שאת המדיטציה. זאת אומרת, אתה יוצר מין סלבריישן, אבל במודעות. כן. בעצם יש כאן איזושהי לחיות את החיים במקסימום, מצד שני להיות מודע ולשמור על איפוק, ולשמור על פרופורציות, וככה זה מונע את הטלטלות של העליות והירידות בין מצבי הרוח השונים. כן, כן. לחגוג במדיטציה. לחגוג במדיטציה. וואו, זה נשמע נורא מעניין. כאילו, איך עושים את זה? מה שכן, עוד דבר אחד שנורא אהבתי אצלו. כן. זה שבאתי כמו שאני, ולא הייתה שום ביקורת. באת, יופי, בוא תצטרף למדיטציה שלנו, בוא תעשה את הקונדליני מדיטיישן, בוא תעשה את הדיינמיק מדיטיישן, בוא תעשה כל מדיטציה, והכל בסדר. זה לא שמשהו לא בסדר איתך, שאת אם תעשה את זה ואת זה ואת זה, זה יהיה, אתה תהיה בסדר. קיבלו אותי כמו שאני. כן. וזה היה כל כך כיף. והאמת היא שיש באמת בשיטות אחרות שאתה צריך לעשות בדיוק לפי המאסטר, ואם אתה חס וחלילה לא מדויק, אתה חוטף אפילו לפעמים בסרגל. סרגל או מקום, יש פרקטיקות כאלה, סרגל רוחני. יש גם סרגל אמיתי. סרגל אמיתי. שנזירים במנזרי זן שמאוד מאוד מקפידים. זה שהייתי ביפן חטפתי ככה. עוד נגיע עוד ליפן. אבל זה באמת, זו דרך שהיא פתוחה יותר, היא מקבלת את הבן אדם. כמו... זה דרך מדהימה, זה חופש, זה ספייס. אוקיי. אז אתה, בוא נסכם את התקופה הזאת באפריקה. איזה קטע מוזיקלי תרצה להשמיע לנו על אפריקה? אז זהו, אז באפריקה יש לה מוזיקות מדהימות, מקצבים שזה סוחפים. אחד האנשים שמאוד אהבתי באותה תקופה זה אלי פארקה טורה, ואני חושב שהקטע מדבר בעד עצמו. אוקיי. הוא אמן גיטרה וטיפוף. שילוב של שני ה... אוקיי, אז בוא נשמע, בבקשה, אפריקה.
ואחרי אפריקה והאנרגיות שלה, אתה ממשיך לחפש. כן, אז בעצם כבר התבשל לי באפריקה, בדרום אפריקה, כל העניין, באמת, כל העניין הזה של החיפוש. שלא הייתי מרוצה, אמרתי לעצמי, זהו, אני עכשיו צריך להיכנס יותר למדיטציה ולעומק, ונראה לי, אני חייב את הדבר האמיתי. אני חייב לנסוע למזרח. שכבר כשהיית נער, חשבת והתעניינת, וכן. כן. ואז, לאן הגעת? זהו, אז עשיתי טיול. בדרך עצרתי בתאילנד, בפיליפינים, ועוד בכל מיני מקומות של כמעט חצי שנה. בפיליפינים נגנב כל כספי, זה היה תחנה אחת לפני טוקיו. וואו. נשאר לי $10. פחות נסעתי ועליתי למטוס. במטוס פגשתי בחורה אחד נחמדה שגרה בטוקיו. כן. והיא באמת הצילה אותי, כי אני לא ידעתי אפילו שהכרטיס רכבת, משדה תעופה לטוקיו, זה $47, אז בכלל, אז היא נתנה לי $100 ועזרה לי עם הנסיעה לטוקיו, הביא אותי למשהו שנקרא איזשהו גייג'ין האוס. גייג'ין זה... בית לזרים. בית לזרים, גייג'ין ביפנית זה זר. כן. אליאן. כן. קליפורניה האוס. הצטרפנו לשם, וכבר יום למחרת ישבתי עם קבוצה של איזה 25 יפנים, ומדברים אנגלית. אז מצאת לך ג'וב, יום למחרת, אתה מורה לאנגלית. לא יודע, איזשהו מלאך, כן, מלאך שמר עליי בצורה של הבחורה הזאת, ובאמת זה היה מדהים, היה מדהים. נחתתי בצורה... אז התחלת ללמד אנגלית. כן. ומה קורה ביפן? למה אתה נחשף? זהו, התחלתי לחפש אומנויות לחימה. חיפשתי קונג פו, אז ניסיתי כל מיני דברים. ניסיתי קונג פו לסרטים, ניסיתי קראטה, ניסיתי קנדו, ניסיתי... זה אומנויות הלחימה הקשיחות האלה, שאנחנו רואים בסרטי קונג פו וכאלה. לגמרי, כן. אבל זה, שום דבר לא דיבר אליי כל כך. וממש בערך חצי שנה אחרי שהייתי בטוקיו כבר, יום אחד חזרתי בערב הביתה, והייתי ברכבת התחתית, ככה בין... אלפי היפנים שעומדים שם בשורות כאלה, לתוך המכוונים בין הפסים. בצורה מסודרת, בדיוק יפני, ומחכים לדלת שתפתח. מחכים יפה בתור, יפה מאוד בתור. ראיתי פתאום איזושהי ראש בלונדיני כזה, בחורה שחוצה את כל הפלטפורמה שם. אמרתי עצמי, וואו, איזה נחמד, הייתי רוצה לדבר איתה. לא היה לי כל כך אומץ איתה, לדבר איתה. היא בכל זאת פנתה אליי אחרי זה, ומסתבר שהיא צרפתייה שגרה בטוקיו, קוראים לה קטרין, כן. והיא עושה איקידו וטייצ'י. וואו. ואז היא לקחה אותי לשני המקומות האלה,
האיקידו במקום המרכזי, מעשה הדוג'ו המרכזי של יפן. וטאי-צ'י באיזשהו מקום בטוקיו, איזשהו מין מקדש שינטו כזה, עם חדר מדהים, עם גן יפני בחוץ. וואו, אני מקנה בך. כן. וזהו, ואני מאז הביאה אותי פשוט לשתי המקומות ששם נשארתי. מאז אני עושה גם טאי-צ'י וגם האיקידו. כן. ובוא, אני רוצה שאנחנו קצת נעמיק על התורה הזאת, שאתה באמת נשארת שם, ואתה מלמד אותה, ואתה מעניק את העקרונות והיסודות שלה לכל התלמידים שלך. אני, בתור מי שהתנסתה בתרגולים האלה של הטאי-צ'י, האיקידו פחות, אני רואה שיש שם כמה פנים, כמה סוגים של פנים. מה אתה יכול לספר לי? קודם כל, על הסמל של הטאי-צ'י, מה הסמל של הטאי-צ'י? הרבה אנשים לא כל כך מכירים, אבל בעצם טאי-צ'י, הסמל של הטאי-צ'י קיים הרבה לפני שאומנות הלחימה טאי-צ'י נוצרה. כן. זה הסמל שלה בעצם, שזה הדיאגרמה הזאת של היין והיאנג, זה שני הדגים השחור והלבן, שהלבן בעלייה והשחור בירידה, והם כל הזמן נמצאים בתנועה. זה הסמל שמדגים ומספר איך עובד היקום, איך עובד היוניברס. כן. אז לדוגמה, יום ולילה. כן. אנחנו, אז זה כל הזמן נע. היום ולילה זה לא דבר סטטי. כל הזמן הכמות של האור והאנרגיה משתנה, וזה נמצא אחד בתוך השני. אני לא יודע אם הרבה אנשים יודעים, אבל למעשה לפי זה, הלילה מתחיל ב-12 בצהריים. אף אחד לא היה חושב על כך. וטוב שזה מחדש לנו, שנתחיל להבין את היקום שלנו. יש הרבה אנשים שפספסו את הטיסה בגלל הסיפור הזה. כן, אוקיי. אוקיי, בכל מקרה, ב-12 בצהריים האנרגיה הכי חזקה, אבל 12 וקצת. טיפונת. כן. זה כבר מתחיל השובל השחור, הדקיק, לאט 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 זה גדל, לאט לאט גדל, עד שב-12 בלילה בעצם כמות השחור, או חושך, כן. היא הכי גדולה, כן. ואז בעצם מתחיל היום. הלבן. הלבן, כן? כן. ובתוך כל אחד מהם יש את ה, בוא נגיד את המשלים שלו, קצת מהמשלים שלו. נכון. כלומר, תמיד יש, אם אנחנו מדברים נגיד זכר ונקבה, כן. אז בתוך הזכר יש תמיד קצת מהנקבה, ובתוך הנקבה יש תמיד קצת מהזכר. כלומר, שניגודים הם אף פעם לא ממש ממש ניגודים, אלא כוללים את החלק המנוגד כן. שלהם. אבל אני לא הייתי קורא לזה ניגודים, זה כן. אולי יותר המשלים. המשלים, אוקיי, אוקיי. זה לא ניגוד, גבר לא מנוגד לאישה. אנחנו, אני מדברת בקודים מערביים שהם באמת המזרחיות. יכול להיות שלמשל בהקשר של תנועה ומדיטציה, אם אנחנו מסתכלים על האין והיאנג בהקשר של תנועה ומדיטציה, התנועה היא דינמית, והמדיטציה זה העצירה, לא בדיוק העצירה, קשה לקרוא לזה עצירה. זה כמו שאתה, נגיד, רוכב על אופניים, כן? אתה רוכב על אופניים, ברגע שאתה מדווש, זה יהיה היאנג, אתה מאיץ, גורם ליותר תנועה. ברגע שאתה עוזב, אתה כבר לא מדווש, אתה פשוט יושב על אופניים, מחכה שהם יעצרו מעצמם, זה יהיה כבר המדיטציה. אוי, זה הרפיה. זה הרפיה. אתה פשוט צריך לשבת ולחכות. כן. להתבונן. זה מה שעושים במדיטציה. אתה יושב, אתה מתבונן. אתה מתבונן. אתה לא צריך להזיז אנרגיה, אתה לא צריך להניע אנרגיה, אתה לא צריך לעשות כלום. ובוא נגיד, ככה, נתייחס למושג הזה צ'י. מה זה צ'י? צ'י, זה אנרגיית החיים, זה האנרגיה בקוסמוס, זה כל הדברים שמאחורי דברים. ויש את זה בכל מקום, יש את זה בכל דבר. אולי האדם, היצורים החיים, קצת יותר, כלומר, הם יותר מודעים לאנרגיה הזאת. היצורים, נגיד, כמו טבע, כן, בסלעים, או אבנים, לא בטוח שיכולים להרגיש את זה, אבל גם להם יש את הצ'י שלהם, את האנרגיה שלהם. ואני רוצה לעבור מהדבר הזה, שזה האנרגיה הזאת, ומה שדיברנו קודם על החלקים המשלימים שבטבע, שביקום, שהם תלויים אחד בשני ומזינים אחד את השני, שזה בעצם כמו לנסות להבין את העולם יותר טוב ואת הבן אדם בתוך העולם יותר טוב. מה אתה יכול לספר על הקשר של הטאי-צ'י לטבע?
כשאני לפעמים רואה, או שגם בעבר תרגלנו, ליד כל מיני מקורות מים, במקומות מאוד יפים, או לפעמים בים המלח, מה אתה יכול לספר על העניין הזה? אז כמו שדיברנו, שהטאו, הטייצ'י, כן, הטייצ'י, זה הטבע. ואנחנו בטייצ'י מנסים להיות בהרמוניה עם הטבע. זאת אומרת שהמקום הכי טוב לעשות טייצ'י זה בטבע, בתוך, על יד אגם, בין העצים, מול הרים, באיזשהו מקום עוצמתי. כן. שבעצם אתה, שאתה נמצא בו, אתה כבר, אתה אפילו רק להיות שם, אתה לא צריך לעשות טייצ'י אפילו, אבל אתה רק להיות שם, אתה כבר סופג את את האנרגיה הזאת, אנרגיה מדהימה. לכן אנחנו גם עושים את הכנס שלנו בים המלח. כן, אולי, אתה יודע, זו הזדמנות נחמדה לספר על הכנס הזה, שהבאת לנו גם את האלון. אז בוא, מה יהיה בכנס הזה? איזה דברים יהיו? זהו, אז זה כנס שנקרא The Chi Nature Festival, או Chi Nature Gathering. והדבר הוא, אנחנו רוצים לחקור את העניין של הטבע, של החיבור לטבע, של... המורה שלי, מאסטר פונג האז, שאני פגשתי אותו בשלב יותר מאוחר של החיים, הוא כתב ספר שנקרא The Each One and the Nature of Chi. והספר הזה, והוא כותב שם שורה נוספת, The Fine Art of Doing Nothing and Achieving Everything. כולנו היינו רוצים את זה. לא לעשות כלום ולהשיג הכל. אבל הכוונה היא בעצם, הכוונה היא בעצם ללמוד איך להיות בתוך הטבע, ולתת לדברים לקרות, להיות בטבע, לתת לגוף לעבוד, okay? לייצר את התנאים הנכונים לגוף שלנו לעשות את העבודה. הגוף שלנו יכול, יש לו את היכולות לרפא את עצמו. זה אולי הבסיס בכל הילינג, שהגוף הוא זה שמרפא. אנחנו רק בתור ההילרים מייצרים, עוזרים קצת, מסדרים את המצב. מסתרים את התנאים. אני באמת כל כך מסכימה לפילוסופיה הזאת, כי אני באופן אישי חוויתי את זה על עצמי, בתור כשעשיתי טייצ'י, הייתי בתקופה של התקפי אסתמה נוראיים, ואחרי התרגול הזה של כמה חודשים, כבר יכולתי לזרוק את כל מכשירי האינלציה ואת כל הכתורים ואת כל הקורטיזונים. זה באמת גרם לאיזשהו איזון ואיזשהו ריפוי, ולמרות שכשהתחלתי את התרגול, לא הבנתי את המשמעות של התנועות המוזרות האלה שעשיתי. הגעתי סקפטית לגמרי, אבל אמרו לי תנסי. וניסיתי וזה... ובאמת אני עד היום לא מבינה את הכוח, אבל היה שם איזה משהו שאיזון בין הגוף לבין הנפש, שגרם לנס באמת מאוד מיוחד הזה. כן, יש בתי חולים בסין, שזה בתי חולים שמרפאים בהם בעזרת הצ'יגונג. כן, שזאת עוד שיטה. זה בעצם רק תרגול, צ'יגונג וטייצ'י. צ'יגונג וטייצ'י בשבילי זה מאוד מאוד מתחבר. בעצם צ'יגונג זה עבודה אנרגטית פנימית, וטייצ'י עצמו זה גם כן, אבל טייצ'י גם אומנות לחימה. מבחינת עוצמת ההפעלה, מבחינתי זה באמת אותו דבר. כלומר, יש אחד המשפטים הקלאסיים בתוך הקלאסיקה של הטייצ'י מדבר על זה שאתה צריך לעשות סטימולציה לאנרגיה כמו שרוח קלה נושפת על אגם ויוצרת אדוות. ובעצם רוח חזקה שנושפת על אגם יכולה לייצר גלים, ואפילו אם יותר חזקה זה גלים של צונאמי או דברים מאוד הרסנים. אבל רוח קלה היא בעצם רק מזיזה את המים. היא מזיזה את המים, נותנת למים לנוע, ומים שזורמים הם תמיד בסדר. מים שעומדים יכולים להתקלקל, אבל מים זורמים, מדהים. אני אקח את הדימוי הזה של התנועה הקלה הזאת של המים, ואני אעבור לעוד איזשהו היבט שאני רואה בטייצ'י, וזה דווקא היבט של האומנות, של המוזות, של התנועה. של מדיטציה בתנועה שככה קצת מזכיר ריקוד או פולחנים, אולי דתיים, אבל יש בזה משהו מאוד מאוד מהפנט ומאוד מאוד יפה, שרואים את האנשים שמתרגלים את הטייצ'י,
מה אתה יכול לספר על הנושא הזה של הטייצ'י כסוג של ריקוד? זהו, זה שזה לא ריקוד. אני יודעת. אבל, אבל יודע. יש כאלה שמשייכים את זה לשם, כיוון שזה בעצם, אנחנו זזים אותו דבר גם בריקוד. כן. מה שחשוב לי אולי רק להדגיש, שטייצ'י זה יותר איכות מסוימת. כן? זה לא תנועות כאלה או אחרות. זה התנועות של טייצ'י, זה התנועות של קראטה, זה התנועות של ריקוד. זה לא זה. כן. אתה יכול לקחת תנועות של כל דבר, ולעשות את זה באופן, באיזושהי מין, באיכות הזאת המאוד עמוקה של הטייצ'י, וזה מה שיעשה את זה טייצ'י. כן. אוקיי? אפשר להכניס את הפנימיות של, בעצם של האדם לתוך הסדרת תנועות הזאת. כן, כן, אפשר בהחלט. וזה יכול להיות כמו ריקוד חופשי אולי. זה יכול להיות, כן, זה יכול להיות, זה יכול להיות, כן. אבל הדבר החשוב שזה, שכשאתה מתרגל טייצ'י ואתה מתרגל בטבע, אתה מתבונן פנימה ואתה מסתכל איפה אתה, ומה בעצם, מה מניע אותך, ואיך, איך, איך, איך זה מניע אותך, ומתחבר לזה. אז פה זה אולי שונה לגמרי מהאסתטיקות המערביות שדיברו על אומנות החיקוי, שאתה צריך לעשות בדיוק מה שהמאסטר עושה. נכון. אז יש כמה סוגי טייצ'י, ואני חושב שזה מספר, כמספר המורים. כן, אוקיי, אוקיי. כל אחד מדגיש דברים אחרים. למשל, אני בלימוד שלי, בתרגול שלי, אני לא מדגיש נשימה, אבל יש כאלה שמאוד חשוב להם שהנשימה תהיה בדיוק. אני אומר, אני לא מדגיש נשימה מכיוון ש... התנועות הן לא סימטריות, כן. והרבה פעמים אם אתה מאלץ את עצמך לזוז עם הנשימה, אתה מאלץ את הגוף ואתה יוצר הרבה יותר מתח ממה שרוגע. כן. והרוגע זה הדבר. וואו, כן? איזה מקסים. חבל שלא הכרתי אותך כשהתאמנתי וכל כך התייסרתי שאני לא מצליחה לתאם את הנשימות עם התנועות, עם הורים שבאמת הקפידו על הנושא של הנשימה. יש כאלה. אני רוצה... דווקא בנקודה הזאת שאתה אומר, של לתת את החופש, ויש לזה גם איזשהו אספקט פסיכולוגי. כן. איך, מה זה עושה לנפש? זה עולם ומלואו. זה עולם ומלואו. בן אדם שמגיע, הוא יכול, קודם כל, אני רוצה לתת לו תחושה שהוא הגיע הביתה. אוקיי? והרבה פעמים אנשים שמגיעים, הם בהרבה מאוד שיפוט של אני מתחיל, איך אני נראה, אני לא נראה כמו הבן אדם פה על ידי, ואני בטח נתקע לכולם בין הרגליים, ואני מפריע, וכל הדברים האלה, אני מנסה להסביר לו, תראה, זה המסע שלך, ואלה שעומדים מסביבך, זה המסע שלהם אתה, אתה ואיך שאתה עושה. כן. ויש פה מפגש. כן? טייצ'י לא כמו בדברים אחרים, אני מתכוון למשל יוגה שאתה מתרגל לבד, או פלדנקרייס אתה מתרגל כן. לבד, טייצ'י יש בו מפגש, יש בו משהו שנקרא פוש הנדס, משהו שאנחנו מתרגלים ביחד. כן. כשהרעיון הוא שקודם כל אתה לומד על האנרגיה של עצמך, אחר כך אתה עומד מול אחר, ואתה מנסה את זה, הוא מפעיל אנרגיה חיצונית עליך, ואתה צריך לנסות להתמודד עם זה, או לעבוד עם זה בצורה הרמונית של האין והיאן. הוא בא עם הרבה כוח, אתה עושה מקום לכוח הזה. אתה לא מוותר על מקומך. כן. אתה לא הולך, אתה לא בורח. יכול להיות שאתה בורח אם אתה רואה מישהו הר אדם, אז, כן, כן. אז כדאי לברוח, כדאי להיות בהרמוניה עם האנרגיה המסוימת הזאת. כן. אבל בדרך כלל, שאנחנו ככה מייצרים איזושהי מעבדה כזאת, של עבודה אחד מול השני, הוא דוחף, אני עושה מקום, לוקח כן. את זה, ממשיך את זה, ויש איזושהי משחק אנרגטי. זה נשמע ממש מרתק, ואני חושבת שזה יכול להיפתח לכל כך הרבה מקומות, לא רק לעולם הזה של הטייצ'י, כן. אלא בכלל להרמוניה בין האדם לחברו, כן, בין כן. האדם לעולם. מקסים, בואו נקפוץ מכאן לקטע המוזיקלי הבא שלנו. מה אנחנו נשמע? אז היום אנחנו נשמע איזשהו קטע שהוא בא מהודו. זה איכשהו גם כן, אני, כל המוזיקות שלי, אני אוהב את הספייס ואת ההרמוניה ואת המנגינה. וזה של להקת קורנש, Joy of Life. אוקיי, Joy of Life, זורבה הבודה. בבקשה. כן. Thank you.
וכרגיל, במוזות, הזמן חולף לו מהר מאוד, ואנחנו מתקרבים לסיומה של התוכנית, אבל אי אפשר לסיים את התוכנית בלי לדעת מה הנושא הזה של הטייצ'י, מבחינתך, איך הוא הפך להיות לך כאורח חיים, ואיך מיישבים בין האהבה הגדולה והתובנות והפילוסופיה, לבין העובדה שאתה צריך גם כבן אדם, אבא, להתפרנס, לפרנס, לחיות בעולם הזה? כן, אני למעשה עוסק בשני תחומים. מישהו שואל אותי מה אני עושה, אני אומר, אני מורה לטייצ'י, צ'יגונג ואייקידו. אבל התחום העיקרי שממנו אני מרוויח את לחמי זה מהנדסת מכונות. שאף אחד לא יודע. צריך לשלם חשבונות. כן. וזה חשוב לי השילוב הזה. והרבה מהמורים שאני פגשתי הם לא היו מורים לגמרי מקצועיים. זה היה תמיד שילוב של אתה עושה איזושהי עבודת יום. כן. ואחר כך אתה עושה את מה שאתה אוהב. עבודת נפש. עבודת נפש, כן. עבודה בשביל הרוח ובשביל באמת הדברים שלמענם כדאי לחיות. כן, אני מרגיש הרבה יותר משמעותי בחיים שלי כשאני עומד מול אנשים ואני מראה להם את עצמם דרך הטייצ'י או האייקידו, ממה שמפרנס מישהו שהוא איזשהו מפעל או איזשהו בוס. כן. וזה נורא חשוב לי גם השילוב הזה, מכיוון שכשאני עובד בצורה כזאת, אז אני יכול לתת את הדבר היותר נקי מול התלמידים. אני לא חייב שיהיה לי 30 תלמידים שאני אוכל לשלם את החשבונות. זה לא הופך את זה לביזנס. כן, זה לא הופך את זה לביזנס. אוקיי, אני עכשיו רוצה לעשות קפיצה איך אומנויות לחימה יכולות להוביל אותנו לשלום, עד כמה שזה נשמע מוזר. כן, טוב, זה רדיו All for Peace, אז כן, אני לפני הרבה שנים כתבתי את הסלוגן הזה של השלום מתחיל מבפנים. כן. עוד הרבה לפני שזה היה קמפיין ברדיו. כן. והכוונה היא באמת שכשאתה עומד ואתה עושה טייצ'י, ואתה בעצם מתמודד עם הדברים שלך, אתה נלחם איתם, אבל אתה לא ממש נלחם איתם, זה אומנות לחימה, זה לא שאתה מתקוטט איתם. כן. אתה מאפשר להם להיות שם, אתה מאפשר להם, אתה עושה את זה אוקיי, זה בסדר, זה שם, אתה עושה להם מקום. כן, אתה עושה איזשהו דיזולווינג, איזשהו מין כזה, אתה ממסמס את כל הבעיות האלה, על ידי זה שאתה פשוט מסתכל עליהם. ואז גם כמובן המפגש שלך עם אנשים אחרים, הרבה פעמים זה יותר, זה מאוד קשה לא לענות. כן. זה מאוד קשה לא, אני יודע, לא לעשות משהו דרסטי. אז אתה צריך, כשאתה עומד מול מישהו, גם כן לנסות להסתכל פנימה. ובמובן הזה זה לחימה. זה לחימה, אבל זה גם יכולת הכלה. הכלה? ויכולת תגובה. זה בדיוק מה שזה. כאילו, כמו שאמרת, זורבה הבודהה, כלומר, מצד אחד הזורבה, מצד שני הבודהה, היכולת לחשוב ולהתאפק ולהיות גם חכם, ולא רק צודק. כן. כמו שהמלחמות בדרך כלל נובעות מזה שכל אחד חושב שהוא צודק. אנחנו נסיים כאן. אני רוצה להודות לך מאוד על תוכנית מרתקת שהייתה לנו, מאסטר מרק וייסמן. היה לנו כיף לעשות איתך מסע עולמי, שהתחלנו בעולם שכילד בפולין, ילד חלש וחולני, אבל עשינו יחד איתך מסע מרתק בין גוף לנפש. בין נגינת פסנתר לבין מוזיקה סופית שאנחנו עוד מעט נשמע, בין יפן לטיואן, בין אפריקה ופולין, המוזיקה והטבע, ולקחת אותנו למקומות של שקט ושלווה ושלום. אנחנו בנובמבר נגיע, אני מקווה שהמאזינים יבואו לכנס הזה בים המלח, שבו יתקיים המפגש טייצ'י, the gathering, nature gathering. כן, זה המפגש הראשון, מסוגו. כן, הראשון מסוגו, הכי קרוב לטבע שאפשר, ולנופי בראשית, שרק בים המלח יש לנו. תודה מיוחדת לנאסר אבו הדואן, הטכנאי הנפלא שלנו כאן באולפן. כאן סיגל גליל, אני נפרדת מכם לשלום, ונשתמע במוזות ברדיו כל השלום בתוכנית הבאה. והקטע האחרון, מרק, מה אנחנו נשמע בקטע האחרון?
זה קטע של להקה שנקראת מרקם דדה, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, זאת להקה טורקית, והם עשו תקליט לכבוד יום הולדתו ה-800 של רומי. שהוא הפילוסוף הידוע, כן. והוא מנגן מוזיקה סופית נפלאה. אז קדימה, נסיים במוזיקה סופית. Keyfimiz, iki gözümüzde özüm.